אוהבים אותך עד אין קץ, ותדע לך שעם ישראל הופך עולמות כדי להביא אותך הביתה. יש כאן עם שלם איתנו שמחכה לך. עם שלם שמחבק, מתפלל, מייחל לשובך הביתה בשלום. כל העם מתאחד. תנוח בשלום, ילד שלי. אנחנו נלמד לשיר בלעדיך. את נשמוס כדויש יים גלעד מיכאל יעקב נפתלי אהיה שומעל קדושת השם המארץ מבוא. ולפני יומיים הרב רענן פנה למשה והעלה את הרעיון. משה קרא לי דחוף, אמר בוא, אני צריך לדבר איתך. הוא העלה את הרעיון, ואני הצטמרתי. אין רעיון יותר גדול מזה. אין שם יותר חזק מזה למושב. אבל זה משהו שמאוד מחייב אותנו. אנחנו צריכים להיות ראויים למקום הזה. והיינו גם צריכים לקבל ברכת המשפחות. וזה פרויקט לא קל. משה וגברת אבא נסו, משפחה משפחה, העלו את הרעיון וקיבלו את ברכתם. חשוב מאוד מאוד לביטחון המדינה, וצריך לעבוד על זה. ואני מברך אתכם חלוצים שיושבים פה, ואני מקווה שאנחנו תומכים אתכם בעבודה הקודש לקדושת המדינה וביטחון המדינה. חזקה. על ידי שתעשו חזקה שאתם יושבים פה בגבולות האלה, הקדוש ברוך הוא שומר אתכם וישמור את עם ישראל. לכן... רב רענן, מאגן, שהיה האיגון הנפלא הזה, איגון עיית השחר, שרק שמעתי על זה פעם ראשונה לפני איזה 3 חודשים, ואז אני לא מפסיק לחשוב על זה, שמרדיש את כל החיים שלו ליגדיל תורה ויאדיר. להביא יהדות למקומות שמאוד רוצים מחפשים אותם בשקט ובצניעות. כתבנו ספר תורה, לא ידענו מה לעשות, חיפשנו מקום שיהיה פה שימוש. דיברתי עם הרב רענן, הוא המליץ, לך תפגוש. היום אני סוגר בעצם מעגל שנפתח לפני 20 שנה, בשנת 94. הדודה והדוד שלי באו לבקר. וכשהם רצו לבוא לבקר, אמרתי, אתם יודעים איפה זה מושב רועי? זה סוף העולם, ימינה. הוא אומר לי, משפט ואני מצטט, יישוב שאין בו בית כנסת לא נקרא יישוב יהודי. כמו מספר שנים, קרו כל מיני דברים במושב, ופתאום המשפט הזה התחיל לחלחל. מה הוא אמר לי? ואולי יש קשר. וסחבתי את זה איזושהי תקופה עם עצמי,
ואיזשהו יום אני מדבר עם אשתי, ומסתבר שגם אצלה המשפט הזה מהדהד. ואז אשתי היקרה החליטה לעשות מעשה, והעסק לא בדיוק זז. והתמזל מזלי, ופגשתי את הרב שלמה מארגון איילת השחר, ובעצם כל מה שאנחנו רואים פה היום נתרם בעזרתו של הרב שלמה מארגון איילת השחר.